ברנרד ביטשיין צילם את החבר'ה על חוף הים, אבל ברקע הנציח את השרידים שלה על תלם. יוסף תמיר צילם טיול שבת עם הנכדים, אבל בעצם הנציח את גן החיות הישן של תל אביב. הם חשבו שהם מצלמים רגע פרטי, אבל בעצם תעדו היסטוריה. ההיסטוריה של תל אביב. אולי גם סבא שלכם צילם סרטים במקומות בתל אביב שכבר אינם. אולי דוד עם השריטה מאמריקה, שבין הכותל המערבי לקבר רחל, צילם גם קצת מוגרבי, קצת דיזינגוף. ואולי אתם צילמתם חומרים לקליפ האורבני של הלהקה שהייתה לכם בשנות ה-80. זו שהתפרקה לפני סוף הצילומים. אם יש לכם סרטים כאלה, זה הרגע להוציא אותם מהבוידם, להכניס אותם להיסטוריה. או לפחות לסרט ולסדרה על ההיסטוריה של תל אביב. צאו עמנו קשר דרך פרויקט העיר הנגלית לעין של מנהלת שנת המאה. גם תמונות סטילס יתקבלו בברכה.